יום המשפחה מתקרב. הנה ספר שמתאים בהחלט. אני רוצה לומר בוקר טוב לליאורה פרידן. בוקר טוב. אנחנו מדברים על ספר משפחות הגדול. כן, הספר יצא לאור עכשיו לכבוד יום המשפחה בהוצאת איגואנה במסגרת שותפות עם הוצאת כנרת, והרעיון היה להציג ספר מאוד מעודכן, עכשווי וריאליסטי למבנה המשפחה, ולא רק מבנה המשפחה אלא כל ההיבטים השונים שקשורים לאוכל, תחביבים, עבודה, חיות מחמד של המשפחות השונות. ויש היום משפחות מסוגים שונים, כן. נכון, והספר אכן יוצא מאותו סטריאוטיפ של מבנה משפחה שמרני, ומתחיל בכפולה הראשונה ואומר, פעם לפני שנים רוב המשפחות בספרים נראו כך: אבא אחד, אמא אחת, ילד קטן אחד, ילדה קטנה אחת, כלב אחד וחתול אחד. מדשא, כן. אבל במציאות יש משפחות מכל מיני סוגים וגדלים וצורות. ובספר הזה יש משפחות רבות שחיות בצורות שונות, אולי יש ביניהם משפחה שנראית כמו המשפחה שלכם. ואז אנחנו באמת עוברים לכל כפולה, ספר מציג משהו אחר, מתמקד בנושא אחר, ממבנה משפחות שמציג גם מבנה של משפחות אלטרנטיבי, לא רק משפחות שחיים עם אמא ואבא, אלא הרבה ילדים חיים עם אבא שלהם או רק אמא שלהם, שילדים שיש להם שתי אמהות או שני אבות, יש ילדים מאומצים, ילדים שחיים במשפחות אמנה, והרעיון היה שכל ילד וילדה יוכלו בעצם למצוא את עצמם בספר הזה ואת המבנה המשפחתי שלהם, לא להרגיש שונה, להבין שבעצם יש המון משפחות מהמון סוגים, ושבעצם הספר מהווה איזושהי הצהרה שכל משפחה שונה וזה טוב וזה סיבה לחגיגה. וחוץ מזה הספר מאוד נוח לעורר דיון, שבעצם הילדים לא יסתכלו רק על עצמם אלא גם על אחרים, ודיון בנושא גם בגנים או בתי ספר. כן, לקבל את האחר, את השונה. בדיוק, לגבי מה המשפחות שקיימות היום ומה האפשרויות והכל עם איורים מרהיבים ועם המון חוש הומור. יש שיעורים למשל בכפולה של עבודה, הבן שלי שהוא בכיתה ב', תמיד נורא מצחיק אותו, יש שם משפחות שכולם עובדים, משפחות שרק אחד הולך לעבודה, או הורים שעובדים בבית, שזה מה שהוא מכיר אצלנו, אמא שעובדת בבית, ויש שם איור עם תינוק שיושב לאמא על הראש וככה מתופף לה על הראש בזמן שהיא מקלידה על המחשב, והוא אומר שזה קורה מצחוק, אבל זה מציג המון היבטים. זאת אומרת, מתחת לאיור הזה יש למשל איור שרואים את ההורים עם ילדה, וכתוב יש הורים שלא מוצאים עבודה בכלל, וילדה ככה מציעה להם את הקופסת חיסכון הקטנה שלה. אז יש ככה הכל מהכל, ומאוד צבעונים, הרבה חוש הומור ואיורים קטנים שאפשר לחקור ולגלות בהם המון דברים. ספר שטוב שיהיה בבית, בקיצור, ממש טוב שיהיה בבית ספר כזה. ספר המשפחות הגדול, כולם מוזמנים ליהנות ממנו. ליאורה, תודה רבה, יום מקסים. תודה לך, להתראות. ביי ביי. ביי.